טוב חברים, כאן שחמפים בסרטון של היום. אני עומד להיות באירוע הגדול של הסולטים כאן בחולון, ויאללה בוא נתחיל. הדבר שלנו זה להגיע פה למאחורי הקלעים. בוא נראה אם נצליח, נראה. רק בגלל לשקרדים שלהם יש לנו עוד פעם בתיק, אנחנו אחר כך מהזאתים ולפות הסרטון בסרטון. טוב חבר'ה, לפני שאנחנו ממשיכים בסרטון אני רוצה רגע לומר לכם לא לשכוח להירשם לערוץ ולשים לייק לסרטון הזה, הוא באמת ממש מושקע, מאוד מקווה שאתם נהנים ממנו עד עכשיו והוא עומד להיות בהמשך מטורף, אני מבטיח לכם, שווה לכם לצפות עד הסוף, ויאללה בוא נמשיך בסרטון. טוב אז חברים, אתם זוכרים, היה לנו עוד מטרה בתחילת הסרטון שהיא... הדבר שלנו זה להגיע פה למאחורי הקלעים, בוא נראה אם נצליח, נראה. אבל עד שאנחנו עומדים לראות אם הצלחנו לא להיכנס מאחורי הקלעים, רצינו. בינתיים יש לנו לטעום את השוקולד פה של הסוף, אני ממש מצפה לזה, אני אפתח את זה. אחי, זה נראה יפה. תפסת את זה יפה. אז הטעם הזה הוא הקראנץ' חלב. אני יותר אוהב חלב, אני לא יודע מה פיסטוק, אני אקח אותו. תחתוך אותו. אוקיי, אני אפתח את זה. יש פה מילוי. תראה לנו בפנים. וואלה, יש פה מילוי. זה נראה פיסטוק. טעים? תקשיב, הקראנץ' פה זה כאילו הלבן הזה. הלבן הזה כאילו קראנץ' אמור להיות. הייפ מוצדק אבל? לא, זה טוב, כן, זה באמת יותר משוקולד רגיל? מה? יותר משוקולד? כן, אני יותר אוהב את זה משוקולד. יש לנו עכשיו את הטעם השני, הקראנץ' דובאי. אני לא כל כך אוהב פיסטוק, אבל אני עדיין שווה לנסות את זה חד משמעית. כן, נראה באמת, אוי, נחמתי באמצע טוב. תראה לנו בפנים. אז בכל מקרה ככה זה נראה. נראה כאילו מאוד וואלה, נראה טוב, נראה טוב. מעניין, נראה. יותר קשיח. טעים? זה... המילוי שונה בטעם מהחלב. יש קדאיף גם, לא? מה? אין קדאיף? כן, יש החתיכות הקראנצ'יות. אני אומר לך את האמת, זה יותר טעים מהחלב. כן? וואי. תן לנו ציונים לכל אחד. אני נותן לשניהם 10. 10? כן. ממש טעים. אוקיי.
טוב חבר'ה, כמו ששמתם לב, השוקולדים האלה באמת היו ממש טעימים. אז קודם כל אני רוצה לפרגן ממש לסולטיז על השוקולדים שהם הרימו, זה מטורף. וחבר'ה, המופע נגמר, התחיל לרדת החושך, ועכשיו אנחנו עומדים לראות האם הצלחנו להיכנס מאחורי הקלעים. חבר'ה, אחרי יום ארוך ומטורף שעברנו במופע הזה, טעימת השוקולדים וכל הדרך במופע, אני רוצה להגיד שהאשכרה עשינו את זה. הצלחנו להיכנס מאחורי הקלעים, הצטלמנו עם הרבה מאוד אנשים שהיו שם. הספקתי לצלם סרטונים משם, אבל זה כבר תהיה לפעם הבאה. אני עכשיו אראה לכם את כל התמונות על המסך. אבל כמו שאתם רואים, אני ממש כרגע עוסק בעריכות האחרונות לסרטון הזה. באמת יצא באמת פסיכי. אבל לפני שאני מסיים אותו בסגיר, אני רציתי רגע לספר לכם על הגרלה מטורפת שעומדת להתקיים ממש בלילה בקרובים, בהגרלה בלייב פורטנייט. כמו שהובטח בתחילת דצמבר, שכל תומך שיעלה בחנות זה 50 V-Bucks להגרלה מטורפת שתתקיים באחד הלייבים ב-2026. אז אני רוצה לספר לכם שאנחנו ממש מתקרבים לתאריך של הלייב, אז שימו לכם תאריך עכשיו. התאריך של הלייב יהיה 8/1, ממש בעוד יומיים מאז שנערך את זה. אני חושב אפילו שזה יהיה יום למחרת שהסרטון הזה יהיה. אז חבר'ה, תתכוננו, כי זה באמת עומד להיות מטורף. תכינו את עצמכם ותאמנו טוב מאוד להגרלה הזאת. ויאללה, בואו נעבור לסיכום. היה לי חשוב רגע להרחיב על ההגרלה הזאת, אבל יאללה, בוא נגיע לסיכום הסרטון. טוב, אז חבר'ה, חזרנו הביתה, ואחרי באמת יום מטורף וארוך, אני רוצה רגע לסכם פה כמה דברים. הראשון, המופע באמת היה פסיכי, באמת טוב. זה לא היה מופע גיימינג בדיוק, זה לא היה הכיוון של זה. היה באמת קצת יותר מזה, זה באמת היה מופע מטורף, מי שהיה יודע מה נדבר. אחר כך שמנו את השוקולדים שלהם שהם חילקו בכניסה כאילו בהתחלה, אז באמת היה באמת מעולה, אנחנו מאוד אהבנו את זה, באמת זה משהו באמת מטורף. ובסוף, כמו הבטחנו בתחילת הסרטון שננסה לעשות, הצלחנו להיכנס מאחורי הקלעים, באמת בזכות זה ובזכות הרבה דברים. אני חושב שהוולוג באמת יצא מטורף ומושקע, אז אם אהבתם שימו קצת בלייק, תשמעו בתגובות מה דעתכם ומה אתם רוצים שיהיה הוולוג הבא. מאוד מקווה שנהנתם, אנחנו נתראה בסרטון או בוולוג הבא, יאללה ביי.